ילדי אות היקרים, חופש גדול! תהנו כמה שאתם יכולים, תלכו לים, תיפגשו עם חברים. תהנו ותשמרו על עצמכם. תהנו, תשימו קרם הגנה, תשתו הרבה מים. לכו לים, לכו ל... לא יודע, לאיפה שהם הולכים לגני שעשועים. שימו מלא קרם הגנה, זה ממש ממש חשוב. תלכו לבריכה, תלכו לים, תכינו שיעורים. אני הייתי ידע חננה, עבדתי כל חופשת חופש גדול. ומי שיש לו חוברות קיץ, שיעשה אותם. תלכו מלא לים ולבריכה, ולא לשכוח קרם הגנה. ותנצלו כל רגע, כי חופש זה ממש כיף. שיהיה חופש כיפי, ושהראשון בספטמבר יגיע. כמה שיותר מהר, למה בא לי, באמת, זה הימים הנוראים החופש. תנוחו לקראת השנה החדשה, הכי כיף. תעשו חיים, לכו לים, שימו קרם הגנה. תעשו את כל מה שחפצה נפשכם. ותפרחו, אמן! ולא לעשות שטויות. ולא לשכוח לראות כפולה, שסידרנו לכם עונה חדשה לקראת החופש הגדול. ותבואו למופע שלנו. אוהבת המון משלחת מלא נשיקות.